שלום וברכה לכולם. שלום רב אברהם. שלום רב שלם. נו? ממש בעיצומו של החורף. השטייגן של החורף. ממש ככה, פרשת ויחי. ויחי ינקב. יש מאוד, משהו מאוד מעניין. בתחילת הפרשה, שכתוב על יעקב אבינו, וישחר זה כישראל לראש עמיתו. הישחר זה כישראל וישב על ראש עמיתו. וישב על ראש. אז הגמור חזל דורשים מפה, כאן ששכינו שוירו מראשי סוף של חוילה. נכון. היה סיפור מאוד מעניין, במעייני הישועה. היה שם איזה יהודי מבוגר, במעייני הישועה, שביום אחד פנה לרב שמה, הוא אמר לו, הוא לא יודע אם אחד צריך לברך ברכות השחר, הוא כבר לא מתפקד ולא עושה כלום, אז מה הוא מועיל? אז היה במצב ככה, צב רוח מאוד גרוע. אז יצאו לו ככה כל מיני מילים כאלה. אז אמר, אולי אסור לי לברך בכלל, כי מה אני מועיל לעולם, מה אני... אמר לו הרב, בדיוק היום צריך לבוא לפה הרב אוזנר, נשאל אותו. הרב אוזנר הגיע, והרב מציג לו את השאלה, איך מה צריך לענות לכזה יהודי? הרב אוזנר אמר, אני רוצה ללכת לבקר אותו. הוא מגיע עם כל הפמליה לחדר של אותו יהודי מבוגר. דרך אגב, במעייני הישועה, בכל בית חולים, אם חלילה יש תרופה אחת או מכונה אחת, ויש צעיר ומבוגר, אז השם ירחם בעולם הגוי, אומרים, זקן כבר זקן, הצעיר עוד יכול לעבוד, להרוויח כסף למדינה. אז פחות משקיעים אנרגיות, כן, צריך איזו תרופה ולא. אז אני שמעתי שבעיני ישועה יש אחד שאחראי בדיוק על כל מיני בעיות רפואיות של אנשים מבוגרים, והוא טורח ומחפש פתרונות בשבילם, דווקא לאנשים מבוגרים. אז הוא סיפר שהוא שמע מגדולי ישראל שזה אנשים שבזכותם העולם עומד. למה? הם כבר לא עושים עבירות בגלל המצב הגופני שלהם, ובעלי איסורים, ושומרים תורה ומצוות, או במצב שגם לא יכולים לשמור תורה ומצוות, אבל הם בעלי איסורים שלא עוברים עבירות, אז הם מחזיקים את העולם. בכל אופן, אז כל שכן, בכל אופן, אז נחזור, אז הרב אוזנר מגיע, נכנס אליו לחדר בכוחל עם התרגשות מאוד גדולה, והוא מספר לו, הרב אוזנר, מה יעשה? הוא אומר לו, בדידי אבוב, הוא אומר, שאני הייתי בחור, למדתי כידוע בשיבת יחל ישראל אצל הגאון רבי מאיר שפירא מלובלין, הוא אומר לו, שיום אחד רבי מאיר שפירא מלובלין קורא לו, אומר לו, יש בחור מהישיבה חולה, בטח אתה יודע, נמצא בית חולים, אני רוצה שתבוא איתי לבקר אותו. נו, הראש ישיבה אומר, הולכים איתו, מה השאלה? הם מגיעים לבקר את הבחור הזה, עכשיו מסתום שבימים של פעם, בית חולים בלובלין או באזור לובלין, אם הבחור היה בבית חולים, זה אומר שהוא ממש היה צריך לא בבית חולים. לא שם תנאי לוקסוס, שהיה לו סיבה להישאר עוד יום, להרוויח עוד איזה ארוחת ערב. כאילו מצב קשה מאוד. אם הוא נהיה בבית חולים, אז הוא היה צריך בית חולים. לא מדבר פה על איזו הצטננות. והם באים... קורונה. או איזה קורונה. והם באים והם רואים את הבחור יושב עם בת צחוק מרחפת על שפתיו, רואים את הבחור שמח, מחוייך. אומר לו הראשי ורמר שפירא, ישים חוזו מהויסו, מה קרה? אמר לו, אותו בחור, הרי הגמור החזל אומרים, ששכינו שוירו למראשו יסוף של חוילה. ואנחנו יודעים, שמובא בגמור, מובא בחזל, שאין השכינו שוירו אלו מתוך שמחו. אומר, אם אני אהיה עצוב, אומר אותו תלמיד לרמר שפירא, אז השכינה תלך, אני אגרום להסתלקו זה שכינה, השם ירחם. לא מספיק שאני חולה, אני עוד צריך לגרום להסתלקות השכינה. מדהים, מדהים. ספר שרמר שפירא כל כך התפעל מהחידוש שנצנץ של הבחור הזה. בירך אותו, רפואה שלמה, ונהנה מעבור. אומר רב אוזנר לאותו יהודי יקר, אתה אחראי על אשרס השכינו. שכינה שואה למרשותיך, ואתה גורם שיהיה פה אשרס השכינה. אשרס השכינה, רב שולם זה, חן וחסד ורחמים. כל הדברים הטובים יש מה אשרו זה שכינה. מדהים, מדהים, מדהים. וככה הוא רומם את רוחו של אותו יהודי מבוגר. מדהים. אני מה שתפס אותי, אתם אמרתם משהו על תחילת הפרשה, אחרת שאתם רוצים להגיד את זה, מה שתפס אותי זה, כתוב היקרא לבנו ליוסף, נכון? אז יש הרבה מפרשים שאומרים, שמאז שהוא הגיע למצרים עד עכשיו, הוא לא פגש אותו, כדי שהוא לא יצטרך לדבר איתו על המחירה. הוא לא יאמן, המחשבה של יעקב שהוא לא רצה לשמוע דבר, הוא לא רצה שיוסף
יגיד לו משהו רע על האחים שלו, לכן הוא לא פגש אותו. אז גם מתחבר לו עוד משהו בפרשה שכתוב, כתוב, הוא לבן שיניים מחלב, נכון? כשאדם שמאיר פנים למישהו, זה יותר ממה שהוא נותן לו חלב. טוב, מלבין שיניים לחברו, משקה הוא חלב. משקה הוא חלב, נכון. מה עבור שמשקה הוא חלב? אז אומרים, זה הגמור אומרת, שחלב זה משהו, זה כמו זן, זה גם מסביע, מרגיע. לפעמים יצא לכם לראות רב שלום אדם רעב. אחרי שנותנים לו לאכול, זה אנדר אמנץ', בן אדם אחר. מרגיע. אז הם אומרים שאחד שגורם לחבר שלו לחייך, מלבין שיניים לחברו, זה אומר שהוא אומר לו איזה וור טוב, שהוא גורם לו לפתוח את הפה שלו. יותר טוב מזה. יותר טוב מזה. מדהים, מדהים. בשכונת מאה שערים, היה יהודי, לפני 21 שנה שנפטר כולו, רבי ישראל קליין. הוא היה מחשובי חסידות בלז, מאה שערים, היה מרבנים של מאה שערים. ויום אחד בערב נכנס בן אדם מבוגר. יושב, אומר, אני הכרתי את אבא שלכם. הוא מתחיל לבכות, בוכה, בוכה. שואלים אותו, מה קרה? הוא אומר, אני הייתי בניצול שואה, ולא נשאר לי כלום בעולם. כלום, לא משפחה, לא חברים, לא כלום. לא היה לי כלום, הייתי בדיכאון, מסתובב כל יום קם, מסתובב משוטט ברחוב, את מחפש פה, אוכל שם, אוכל מחפש בפחים, מקומות הכימיים, מזעזעים. וככה חייתי חודשים שלמים. יום אחד אני הולך ברחוב, ופתאום פוגש אותי יהודי. ומאיר את פניו אליי, אומר לי, מה שלומך? אני אומר, לא. לא כל כך טוב, אני מספר לו את הצרות שלי. אין לי כלום בעולם, אין לי אוכל, אין לי כלום. והוא אמר לי, הרע, האיש הזה, אני אקשיב, בוא מכאן והלאה, נלך ביחד. אני, גם אין לי כסף, אני לא יכול לעזור לך עם פרנסה, לא יכול לעזור לך. דבר אחד אני כן יכול לעזור לך, לתת לך את הלב שלי. איי, איי, איי. וככה הוא אמר לו זה, ושתי דמעות נשרו מעיניו. ואז הוא ליווה אותי, ועודד אותי, ורומם אותי, ואומר, כל מה שיש לי היום, המשפחה וילדים ונכדים וכל מה שבניתי זה הכל בזכות המילים הטובות של הסבא שלכם רבי ישראל שפגש אותי ונתן לי מילה טובה. כמה מילה טובה יכול לרומם מן אדם. באמת גם צריך לדעת שלפעמים לתת את הלב זה יכול להיות הכי קל. מה אני מתכוון הכי קל? הרב לאו מספר ש הוא הציל אותו מהמחנה בתור ילד, הוא היה שם באיזה בית חולים אחרי המלחמה, ואיזה אחות טיפלה בו. ופעם שדיראינו אותו על זה משהו, הוא אמר שהוא היה מאוד שמח לפגוש את האחות, זו האישה יהודיה. אמר שהוא היה מאוד שמח לפגוש את היהודיה הזאת. להודות לה, קראת טוב מינימלית. לא עברו הרבה ימים וקיבל הודעה, היא משמחה לפגוש אותך, היא תרצה גם. היא באיזה בית אבות בחיפה. טוב, אז הרב לאו הגיע לשם, אז היא לא הייתה אישה ששמר תורה מצוות, רק שמעמד, הושיטה לו יד. טוב, היא לא האישה הראשונה שמיושיטה יד ליהודי שמר תורה מצוות. אבל הרב לאו בחוכמתו, ושלא מרשית ליד בחזרה כמובן, הרב לאו בחוכמתו אומר לה, את היד שלי אני לא יכול לתת לך, אבל את הלב שלי, את כל הלב אני נותן לך, בתור תודה והוקרה על כל מה שצל את החיים שלי. לא, ואמרתם, אמרתם לפני הסיפור של הרב לאו, אמרתם שזה לא דבר כזה קשה. אני סתם אומר משהו. אני מתכוון, מה התכוון? זה בעצם שזה קשה, אבל כשאדם חי עם הסתכלות כזאת, היא לאיתי, וזה עוד מציפור שנספר עוד מעט. לא, אני בא להגיד, אנשים שמחפשים לאיתיו. כן, או לא. יש קשיי היום, אוקיי, רב אברום? כל אחד. ברוך השם, יש לאדם ניסיונות, יש קשיים. זה דשמי יש. זה דשמי, אנשים אוהבים להידבק לאנשים שמירים פנים, שומרים מילה טובה. נחמד להיות ליד אנשים נחמדים, אמורים. אדם שהוא הולך, שהוא ממורמר, שהוא לא טוב לו, אנשים לא אוהבים להיות לידו. מה אתה רוצה להיות בן אדם ששהוא אומר לך מילה לא טובה? שיש לו טענות על כל העולם. מור ברום, אתה פוגש אותו. זה כבר החלק של ליצונס, רב שלא, אנחנו חודש תבט, עוד לא בעלו. לא, באמת אני אומר, אנשים אוהבים להידבק, אני אומר, מי ששומע אותנו צריך לדעת, אתה הולך ברחוב, אתה רואה מישהו, זה רב שלא. מילה טובה.
תיתן חיוך, זה לא עולה כסף. לא, פעם חשבו, פעם חשבו שזה עולה הרבה כסף, התברר שלא, יש מחקרים, זה בחינם. מי שיש לו מילה טובה. זה באמת הסיפור שאני רוצה לספר. כן. אתם סיימתם עכשיו? יש לי עוד סיפור, אבל בסדר. יש לך כך הרבה מילים טובות, אני לא רוצה לקחת לך אותם. היה איזה יהודי אחד, שאתם מכירים את זה רב שולם בן הזמן, הם אורזים את כל המשפחה, אורזים את כל הבית, שמים על האוטו, לוקחים צ'ימי גג מהחבר. קמפינג. קמפינג ונוסעים. אז הם היו בראש פינה. גם סנודאי, זה גם חשוב לקחת. יש יתושים בקיץ. מי שרגיש, מי שרגיש לי יתושים, שמתנפח לו מהקיצות. מכיר מישהו כזה. אז הם הלכו לראש פינה. אבן מס, בואי נמייסו לראש פינה, רב שולם. סמוך ונראה לצפת עיר הקודש. ראש פינה, בינתיים, זה עוד לא עיר חרדית, שהתושבים שבשם אותו מצווס. הם היו שם, עד בבוקר, צריך לקנות לחם, חלב, קוטג' וכן הלאה. הוא נכנס לחנות, והחנות ככה הייתה מסודרת יותר מגדר הרגיל. ומכיוון שהוא היה אדם טוב ששופך ברכות ופרגונים לאנשים מסביב, בלי לחשוב הרבה כמה עולה לי כל מילה במברק כשאני אגיד לו מילה טובה, אז הוא פרגן. הוא אומר לבעל החנות תוך כדי שהוא משלם לו, תשמע, איזה חנות מסודרת? בחיים לא ראיתי כזה דבר. וכיוון שהמוכר התמאמה עם העודף, לאחר מעשה התברר שזה מאוד נעים לאוזן של המוכר, ולכן הוא ניסה להמשוך את השיחה, אז הוא המשיך לשפור לו פרגונים. זה בטח לוקח המון זמן, זה לא נהיה מסודר מעצמו, ואם אתה משקיע בזה, בטח אתה משקיע גם באישה ובילדים, ככה, תוך כדי שהוא ספר לו את האגורות, הוא שפך לו הרבה ברכות. רב שולם, הוא גמר את הקנייה, הלך הביתה, חילק את הלחם והקוטג' לילדים, ודאי, ושכח מזה. לשונו החרס, המשפחה אמרו, היה כל כך טוב בראש פינה, הקוטג' שם היה ממש מיוחד, בוא נלך עוד פעם לראש פינה, בסדר. הולכים עוד פעם לראש פינה, עוד פעם לוקחים את הצ'ימי גג מהשכן, עוד פעם מורזים את כל הבית, ועוד פעם הוא הולך לאותו מקולת. הוא רק נכנס למקולת, מסתכל עליו, הוא לא זכר את כל מה שהוא פרגן וסיפר, הוא ככה מסתכל על המדף לראות מה הוא לוקח, המוכר מזנק עליו, זה אתה! לרגע הוא נבהל, אני חושב שהולכים לעצור אותו, הוא אומר, מה הכוונה זה אני? הוא אומר לו, זה אתה משנה שעברה. הוא אומר לו, כן, שנה שעברה גם היינו פה, אז כן, מסתבר, כן, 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 אני נזכר, כן, נכון, הייתי פה שנה שעברה. הוא אומר, מה, אתה לא זוכר? הוא אומר, לא זוכר, מה? הוא אומר לו, אתה פרגנת לי על החנות, איך שהיא מסודרת? הוא אומר לו, בטח, תראה איזה חנות מסודרת. הוא ישר נכנס לתוך העניין. והמשיך לפרגן לו, הוא אומר לו, אתה לא מבין מה שקרה. אומר לו, תספר לי, הוא אומר לו, שאני לא מבין, אני לא יודע. הוא אומר לו, אתה פרגנת לי על החנות איך שהיא מסודרת, וכמה אנחנו משקיעים בטח באישה ובילדים ובבעל ובסבא וסבתא. הוא אומר, אשתי הייתה בחדר השני, סדרה שם. גמרת, יצאת מהחנות, היא באה אליי בדמעות. היא אומרת לי, אחד שכל כך יוצא לו מילים טובות מהפה, כל כך מפרגנת לו, אני רוצה להיות משהו, לעשות משהו כמו. היא אומר לה, מה זאת אומרת? היא אומרת לו, אני רוצה מהשבת להדליק נרות שבת. וואו. בבקשה שתדליק, אפילו יש לנו נרות שבת בחנות לקנות, ניתן לה בחינם. התחילה להדליק נרות שבת, עוד שבוע ועוד שבוע. פתאום אני אמר לעצמי, זה לא לעניין, היא מדליקה נרות שבת, ואני בזמן הזה יושב מול המסך ומעביר בשלט. לא לעניין. נו, אז מה אני אעשה? אסגור אותו ויסתכל על הקירות. אמרתי, לך לבית הכנסת, יש לנו לידה בית הכנסת, לך לבית הכנסת. הלכתי לבית הכנסת רק לכמה דקות ככה להריח. הוא אומר לו, עבר עוד שבוע ועוד שבוע. הייתי הראשון, הוא אומר, אני הראשון מה מגיע לבית הכנסת, וכמעט אחרון, בלילה, בבוקר, לוקח את הילדים. הכל בזכות... מילה טובה. המילה הטובה. לא יאמן. אותו יהודי, לא חשב, אבל זה מגיע לגני זכות על ידי זכאי. כי שאדם, כמו שאמרתם, שלם, הוא שופע טוב, ואומר דברים טובים. אז ממילא, כזה שבוך הוא מגיע לגני זכות על זכאי, אז הוא זוכה. הוא זוכה שיהיו דברים טובים על המילים שלו. עוד סיפור שקרה, מעין הסיפור של בבום שאתם אמרתם. היהודי נער. אולי צריך, בשביל האמת, אולי ניסה לראש פינה שם לבדוק מה קורה. אולי באמת, לחנות, לקנות קוטג'. לקנות קוטג', שתי קוטג'. והיהודי בגרמניה, לפני 150 שנה. אותה גרמניה, שכמדמני זה היה גאון רב ארון קוטלר, שהוא היה שם, ואורך מתייחסים כל כך יפה לבעלי חיים. האגודות
צער, תנו לחיות לחיות, התחיל שם. צער בעלי חיים, לא של התוירה שלה. אז הוא אמר, זובחי אדם ישקון הגלים. איי, איי, הגלים ישקון. הגלים ישקון. אז זה מה שהיה, הבן ידרדר ונפל להשכלה. אבל אבא שלו אמר לו, למרות הכל, בבקשה, כשאני הולך מן העולם ביורצת שלי, ביום הזה, בהזכרה שלי, בבקשה, תזכור אותי, ותיכנס להגיד קדיש בבית כנסת. וככה, והיה יום הרצת של האבא, והוא באמת נזכר, אמר טוב, לא בא לו, לא היה לו שום חשק, אמר טוב, בכל אופן, נכבד את אבא שלי. ורגליו הושיטו אותו, הוליכו אותו לבית הכנסת. הגיע לבית כנסת, שימו את התפילה בדיוק, והוא אמר קדיש בקול רם. וככה הוא שמח שהוא זכר גם את הקדיש, איך אומרים הכל. לא ידולה לא עולים. הוא סיים את הקדיש ובא ככה לברוח מהבית כנסת, לא רוצה להיות קשור לדבר הזה. פתאום יד תופכת לו על השכם. היה הרב של העיר, של הבית כנסת, קראו לו הרב במברגר. הגיע שלו אמר לו, איזה קדיש יפה, אמרת, ואיזה צחות. בוא תספר עליך קצת, מי אתה? טוב, הוא מלמל כמה מילים, אבל מאור פנים כזה, וכל פעם כשאתה רוצה לבוא, תבוא לפה, מקבלים אותך בשמחה. הוא הלך הביתה, והמילים החמות של הרב עיקו בו כל כך הרבה. מיסו לו את הלב, את כל השומנים הרעים. והצטער על כל מה שמתנהג והכל. הוא אומר, אני חייב לך, וקיבל על עצמו לחזור בתשובה שלמה, בזכות החיוך והמילה טובה של הרב. הוא חזר בתשובה, וגידל משפחה לתפארת, רב אברום, ליום לאיש הזה יש 5,000 צאצאים מהאיש הזה. מהאיש הזה, וממה הכל קרה? מילה טובה. ממילה טובה של הרב. איי, איי, איי. מילה טובה. נסיים עוד איזה סיפור של מילה טויבו. היה איזה יהודי אחד, עבר שומר תורה מצוות, שהיה אצל אבא שלו בבית חולים. הוא רואה שמיטה ליד אבא שלו, יש יהודי חילוני, שהבן שלו גם... גם הוא חילוני, שתיהם לא זכו לשמור תורה מצוות, אבל מטפל בו בצורה מאוד יפה ומכובדת, מעוררת השתאות אפילו. אז הוא זרק לו כמה מילים, כל הכבוד, איך אתה מטפל באבא שלך? שריך. אני שומע שאתה, שמעתי גם שאתה מספר לו על העבודה, שאתה מפסיד שעות עבודה בשבילו, ואתה שמח, איזה מצוות כיבודה, ואיזה יופי, ככה פרגן לו, והוא נעמד כולו סמוק, הוא אומר לו, מה זה כיבודיו? אז הוא מסביר לו שיש מצווה לכבד הורים, קבל את אביך ואת אמך, עשרת הדיברות, והוא ככה שותה כל מילה בצמאון, והוא ניצל את זה לשפוך עליו עוד פרגונים ועוד דברים מהתורה. ואחת הוא פוגשת, הוא אומר לו, בקשר למה שאמרת לי, והוא שואל אותו עוד פעם, והוא מוסיף לו עוד דברים, ועד שהוא אומר לו, אתה יודע מה, אני יכול לבוא אליך היום בערב עם אשתי, לשמוע ממך יותר? הוא אומר לו, בשמחה רבה. ואבשלום הוא מספר שבערב הם הגיעו עם 3 הילדים שלהם, ישבו שם 5 שעות, שבסיומם של הדברים אמרו, אנחנו רוצים לגדל את הילדים שלנו עם כזה חינוך. ועלו על המסלול של חזרה בתשובה, שלחו את הילדים מתלמודי תורה, והכל בזכות מה? בזכות הכמה מילים. בזכות הכמה מילים. אבל באמת זכינו שאנחנו משתייכים לכזה דבר. התפרסם בתקשורת באמריקה לפני כמה זמן, אז זה תחנת דלק, היה שם משהו מאוד מעניין. זה יהודי אחד, חרדי, קפלוץ' חליפה, הגיע לתדלק, המחור אומר לו, אין לכם בושה אתם, היהודים האורתודוקסים, אומר לו, למה? אומר לו, לפני 10 דקות, היה פה אחד כמוך, תדלק ב-$50, וברח לא שילם. אז הוא אמר, מחשב השני, אמר לי בראש, בעיה שלך, יש לך מספר של האוטו, תתמודד. ואז אמרתי לו, אתה יודע מה? קח את $50, אני משלם עליו. וואו. מה התברר בשולם? שהוא עושה את זה לכל אחד חרדי שהיה מגיע, היה מספר לו שהיה לפניך, הלך על איזה רעיון, רעיון מחודש. אבל לא אחד ולא שתיים אמרו, אנחנו גאים להיות מאותו קהילה, מאותו קבוצה, שכשהם שומעים על אחד שהיה לו בסדר, שמשלימים אותו. וזה הקידוש השם גדול, הערבות הזאת. הערבות הזאת, הדאגה הזאת, גם בגשמיות וגם ברוחניות, איזה מישהו עשה לו טוב, לא רוצה שיחילו לשם, אדם רוצה שיקדוש השם, אדם רוצה את $50 האלו ומשלם במקומו. קידוש השם גדול. השם יעזור בשולם, שנזכה, גם אנחנו, לעשות קידוש השם. לא דבר קשה, זה לא דבר קשה, הוא לבן שיניים החלב, זה לא דבר קשה. כתוב, החזל אומרים, אין אני אלא בדעת.
הניות של בן אדם, זה רק בראש שלו, משהו מחליט. משהו מחליט בראש, אז זה משהו יהיה, איזו עשיר זה מזכיר, מקביל, איזו עשיר שמח בחלקו. מה שאדם יכניס לעצמו בראש, שאני יכול לחייך לאנשים, יכול לשמח, יכול לשמח, אז זה משהו יהיה. אולי לפעמים זה קשה. לא קשה. לא קשה. חד משמעי. לא קשה. לא קשה. אנחנו לא נריב על זה, רבוי, בשלם. יישר כוח, רב אברום. יישר כוח, שגוד שבס, ויחי יעקב, חזק חזק וניס חזק. נכון, נכון, נכון. גוד שבס, גוד שבס.